שלום לכם, אני יונתן, וסוף סוף אני עושה עכשיו את ההגרלה הגורלית, ואני עכשיו אגיד את שתי הזוכים המאושרים שיזכו בתמונת פרופיל שאני אעשה להם עם הספיד ארט לערוץ ביוטיוב. והמספר הראשון יהיה 35. אוקיי, אני כותב את זה כאן על דף. 35 40 20 44 37. אוקיי, אין 35. לא ידעתי שזה בכלל אפשרי, כאילו יש, זה מצחיק, זה 99 ומתוכם אף אחד לא 35. אז 35 נמחק מהרשימה. והמספר השני, שנייה, בואו נעבור בטוח, רק בשביל להיות בטוח. אוקיי, אז המספר החלופי מ-35 הוא 53. בואו נקווה שיהיה 53. כל המזל דפוק לפעמים. אה, הנה 53. פאני גיימינג אייל. יש לך מזל אתה. אוקיי, אז פאני גיימינג אייל. בואו נשום את זה. אותך. גיים. חורו, אחלה שם באמת. MCP. אוקיי, בוא נראה אם יש עוד. 53. התמונה תשלח לך בפרטי בהודעות וגם בג'ימייל. אוקיי, והמספר השני הוא 32. ראיתי המון 32. אוקיי, הנה. יוגב. יוגב, ככה קוראים לך? יוגב. יוגב. נראה. עוד 32, את זה אני מדבר, יש פה תחרות קטנה. אוקיי, אז 32, עוד אחד, השני הוא המתן 379. עוד מעט אני עושה תחרות ביניכם. אוקיי, הנה עוד 32. אום זה קו למטה. שקד, אני רואה שקנית את הריק שלי. עוד אחד 32, וואו. ארבעה בחור 32. זה מצחיק. אוקיי. יא אל שי אחד. הנה עוד שתי 32, ערוץ של איתי ועמי. עם מלא, חמישה בחור 32, מסכנים. אוקיי, אבל לא כתבת שם, אז זה לא נחשב. ואתה ככתבת, אז השם שלך זה איתי השה 02. השה. אוקיי. אוקיי, זה כל ה-32. עכשיו, אני אעשה הגרלה ובחר אחד מחמישתכם שיזכה ב-32. עכשיו הגרלה יהיה בין 1 ל-5. איתי, אתה תהיה מספר 1. יעל שע, אתה תהיה מספר, בוא נמצא אתכם רק. יעל שע, יעל שע, יעל שע. הנה, איתי 02, אתה מספר 1. ערוץ של עמית ואיתי, זה מספר 1. יעל, אתה מספר 2. עומרי שקד, אתה תהיה מספר שלישי, הנה אתה. עומרי שקד, אני זוכר אותך על פי התמונה. המתן, אתה תהיה מספר רביעי, אבל קודם כל נמצא את השם המקורי שלך. המתן, המתן, הנה אתה. MD Games IL ויוגב סטרייף, איך שלא קוראים לך. הנה אתה, או את, או מה שזה לא יהיה. אתם, אתם. אתה תהיה מספר 5, והמתן, שזה הגיימינג האל הזה, יהיה מספר 4. אוקיי, אז עכשיו הגרלה. המספר שייצא ביניכם הוא 3. עומרי שקד, אתה זוכה? טיק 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 טיק. אז הזוכים שלנו היום הם עומרי שקד וגיים פרו אמסי.
התמונה תישלח, ועוד מעט תהיה את ה... זה, אתה יודע, גיים פה MC, אתה לא מצער, גם אתה או את לא. אני ראיתי שאין לכם שום בקשות מיוחדות, אז אני אעשה על פי מה שעולה לי בראש. זה יהיה ממש יפה. אני אוהב להכין תמונות. אז אתה, עם הריק שלי, ואתה, שהוא מצייר ממש יפה. אתם תקבלו תמונה. Congratulations, כל הכבוד, זכיתם. עדיין, כל הכבוד לאלה שניסו. בהצלחה בפעם הבאה. וביי, ביי לכם.